מה שלומך? תסתכל עליי ותבין את התשובה למה. כשלידי נמצא הילד שלי הכל פרפקט. שינה את חייך? אין לי ספק. אין ספק. אנרגיות לא מהעולם הזה. אושר, אושר. שמח לשמוע. מה אנחנו מקבלים ממך הפעם פה בפסטיבל הפסנתר? פעם ראשונה שאתה כאן? פעם שנייה, פעם ראשונה בפסטיבל עיניו של עיריית תל אביב, באולם עיניו. כן, וזה היה לפני, נדמה לי, יותר מ-10 שנים. מה אתם מקבלים? אותו גובה, אותו רוחב, אותו זמר, רק בשינוי קל של פסנתר ובועז, מין חצי הקפלה כזה, אתה יודע. ואני אוהב לעשות דברים משונים מדי פעם, לגוון. וזה לא מפריע לי, זה על הכיפק. מה באמת הגיוון כאן? מה? מה הגיוון כאן? אין פה גיוון, יש פה בועז שרבי עם פסנתר. אז זה שונה מבועז שרבי מהרכב הגדול שיש לו. הגדול, 6 כלים קבועים שאני מופיע בדרך כלל. אז יש יותר רוחב, מרחב מוזיקלי, אבל פה זה יותר אינטימי. זה הגיוון האחד, זה יותר אינטימי. וכמובן זה גם קשור לדברי קישור שאני מאתר באותו רגע, אבל אני הרבה לא השתניתי. זה טוב. ובאמת, אם אתה לוקח את הקריירה שלך, זה כבר כמה? יותר מ-40 שנה. ואתה ממשיך ליהנות באותה עוצמה? כשאני בא לבמה, אני מרגיש שאני בבית. מהפן המוזיקלי כמובן, התיאטרלי שבעניין, אני אוהב את זה, ויש לי מזל שעוד אוהבים אותי, שזה לא פחות חשוב. ומה השתנה בך כאומן? רק המילה אבא. אבא, זה דבר מדהים, למרות שבא לי יחסית מאוחר, אבל הכל מתגמד, אתה יודע. אנחנו הולכים לקבל רשימת שירים מוכרת בערב הזה. בוודאי, אבל אני גם מאלתר, לא, המילה לא מדויקת, אני שיר מספר שירים שהרבה זמן לא שרתי גם כן. וזהו עצם העניין. טוב, עם העצם הזה נסיים. תודה רבה. יישר כוח.